שלום לכל גולשי ננה 10 ו-GSM ישראל. אנחנו בסקירת וידאו של מכשיר הסמסונג גלקסי S2, אחד המכשירים היותר מדוברים השנה, אחד המתחרים הראויים ביותר לתואר הסמארטפון הטוב ביותר בעולם כיום. אנחנו מדברים על מכשיר אנדרואיד עם גרסה 2.33, עם מסך 4.3 אינץ' ברזולוציה של 480 על 800 פיקסלים, טכנולוגיית סופר אמולד פלאס, מסך קפסיטיב כמובן. אנחנו מדברים על מכשיר דואל קור 1.2 ג'יגה הרץ אוריון, מעבד חזק מאוד, בתוספת של מעבד גרפי אדרנו 205, נותן לנו בסופו של דבר תוצאה די מפלצתית למכשיר סמארטפון. אם נעבור טיפה על המכשיר עצמו, נוכל לראות שמדובר במכשיר גדול מבחינת שטח הפנים שלו, 4.3 אינץ' כאמור. יחד עם זאת, המכשיר הוא מאוד דק, אנחנו מדברים על 8.5 מילימטר עובי בלבד, וגם מאוד קל, אנחנו מדברים על מכשיר ששוקל בסך הכל 116 גרם. נעבור טיפה על המכשיר, אז נוכל לראות את המבנה שלו. אנחנו מדברים על צד אחד, נראה פה את כפתור הווליום למעלה למטה. אם נסתכל בחלק התחתון של המכשיר, אנחנו נראה את כניסת המיקרו USB ומיקרופון. בצד השני אנחנו רואים את כפתור ההדלקה, ובצד העליון אנחנו רואים את השקע אוזניות 3.5 מילימטר, ועל ידו מיקרופון נוסף לסינון רעשים. אם נסתכל על חלקו הקדמי של המכשיר, נוכל לראות בחזית מצלמה 2 מגה פיקסל, מצלמה קדמית לשיחות וידאו, ליד חיישני הקרבה והתאורה, והרמקול לשמע באוזן. חלק התחתון כמובן נראה את כפתור החומרה היחיד במכשיר, ובחלקו האחורי נוכל לראות למטה את הספיקר, לוגו סמסונג, והמצלמה, מצלמה 8 מגה פיקסל עם פלאש. מדובר במכשיר מאוד קל, מאוד נוח, מאוד נעים לתפעול ביד. יחד עם זאת, אנחנו חייבים לציין שההרגשה היא יחסית זולה, הרגשה פשוטה וזולה. אנחנו לא מרגישים כאילו אנחנו מחזיקים מכשיר יוקרתי כמו שהוא אמור להיות ביד, בניגוד למשל לאייפון שמרגיש מאוד מסיבי ומאוד יוקרתי. המכשיר הזה לעתים נותן הרגשה כאילו אנחנו מחזיקים איזשהו מוקאפ ביד, מכשיר דמה, אבל החשש הזה נעלם מהר מאוד כשמניעים את המכשיר ומקבלים את המסך הפשוט מדהים שלו, סופר אמולד פלאס, הטכנולוגיה החדשה של סמסונג, אחד המסכים הטובים ביותר שקיימים בעצם היום. מבחינת מערכת ההפעלה, כאמור, אנחנו מקבלים פה אנדרואיד 2.3.3. אתם יכולים לראות שמדובר כרגע במכשיר שהגיע מחברת פלאפון. זה אומר שהמכשיר הזה יושק גם בפלאפון, ולשמחתנו המכשיר יושק בכל החברות. אם נסתכל טיפה על המערכת הפעלה, נוכל לראות מבחינת התפריט, נכנס להגדרות. אז קודם כל נראה את גרסת המכשיר, אנחנו אכן מדברים על גרסה 2.3.3. מעבר לזה, אנחנו יכולים לעבור טיפה על ההגדרות, לבדוק את נושא התצוגה, בהירות, אנחנו רואים שהמצב הבהירות הוא מקסימלי, וזה בהחלט נותן חוויה אדירה מבחינת התאורה והמסך של המכשיר הזה. אם נסתכל מעט על החלק הפנימי של המכשיר, נוכל לראות בפנים את הסוללה, סוללה בהספק של 1650 מיליאמפר, למעלה יש לנו את המקום של הסים, ויש לנו פה גם חריץ הרחבה לכרטיס מסוג מיקרו SD. צריך להוציא את הסוללה בשביל להכניס את הכרטיס, וקצת חבל. המכשיר עצמו מגיע בנפח של 16 ג'יגה, כשיש גם גרסה של 32 ג'יגה. זה מבחינת הזיכרון.
הזיכרון רם של המכשיר הוא 1 ג'יגה רם, ומעבר לזה אנחנו מדברים על מכשיר שהוא בהחלט מהיר גם מבחינת הגלישה, HSDPA 21 מגביט פר סקנד הורדה ועלה במהירות של 5.76 מגביט. כמובן שלמכשיר יש חיישן קרבה, חיישן תנועה, יש למכשיר הזה בלוטות בגרסה 3.0 עם A2DP, למכשיר יש Wi-Fi, B, G ו-N ביחד עם פרוטוקול DLNA שמאפשר חיבור אוטומטי למוצרים אחרים כמו LCD, מצלמות דיגיטליות, סטרימרים וכולי, מה שמאפשר למשל להקרין תוכן מהמכשיר ישירות אל מסך LCD או פלזמה כלשהו. בנוסף יש למכשיר גם באמצעות חיבור של מתאם מיוחד, אפשר לחבר אותו בעזרת HDMI גם לכל מסך שיש לו את החיבור הזה. זה לגבי הנושא של החיבורים של המכשיר. מבחינת המצלמה, כפי שאמרנו, מצלמה של 8 מגה פיקסל עם פלאש לד. המצלמה הזו מצוידת בפוקוס אוטומטי, הפוקוס הוא במגע, מעבר לזה אפשר לעשות זום על ידי פינץ', יש כמובן תיוג מיקום, מייצב תמונה. המצלמה מקבלת מחמאות בסקירות שקראנו ובסקירות שעשינו, התמונות בהחלט מצוינות, והמצלמת וידאו שיש למכשיר היא גם כן טובה, והיא מצלמת כמובן בפול היי דפינישן 1080p. רכיב נוסף שיש בתוך המכשיר זה רכיב NFC, שבב קרבה, Near Field Communication. הטכנולוגיה הזו עדיין בחיתוליה, אבל נחמד לדעת שסמסונג חושבים כבר קדימה והטמיעו את השבב הזה בתוך המכשיר לאפשר לו שימושים עתידיים בכל מה שקשור בתחום הזה. דברים נוספים שהמכשיר מכיל, כמובן GPS, רכיב GPS עם AGPS, יש לנו גם רדיו, סטריאו FM עם RDS, מעבר לזה אנחנו מדברים גם על זכוכית מוקשכת של גורילה, זכוכית שתמנע מאיתנו שריטות ושברים מהירים. מה עוד אפשר לספר על המכשיר הזה? המכשיר תומך בהרבה מאוד פורמטים של וידאו בניגון, DVX, XVID, MP4 וכל החבר'ה האלה. כמובן שיש בו את כל האפליקציות של גוגל, יוטיוב, אנחנו מדברים על תוכנות אופיס, נוכל להיכנס ולראות. כמובן אנחנו מדברים על ממשק TouchWiz 4.0, למי שמכיר את הממשק של סמסונג. אם ניכנס לתוך התפריט, נוכל לראות חלק מהאפליקציות שמגיעות עם המכשיר. במקרה הזה אנחנו מסתכלים על אפליקציות של חברת פלאפון, ששמו פה דברים שהם גם אופיינים אליהם, כמו למשל מיוזיקס שאנחנו יכולים לראות פה, סופר טיווי, נושא של פקודות קוליות, פליי, אלה דברים שאפשר להוריד כמובן. יש פה גם אפליקציית פייסבוק ואנגרי בירדס. מעבר לזה אפשר לראות גם פה את הנושא שנקרא אולשר, אנחנו נוכל לראות אותו פה. אולשר זה האופציה בעצם לחבר את המכשיר בצורה אלחוטית לרכיבים אחרים, למכשירים אחרים שתומכים בטכנולוגיה ה-DLNA. אנחנו יכולים לראות פה את האפליקציה של אולשר, אפשר לעבור על יתר הדברים, לראות המכשיר כמובן מעוברת לחלוטין. הנה הרדיו, מבחינת העברית, העברית מצוינת, זו עברית שכמובן סני עושים בעצמם, הם לא מחכים שאף אחד יעשה זה עבורם. יש פה תוכנה לגיבוי של הפלאפון, גם כן של פלאפון כמובן, וזה פחות או יותר לגבי הדברים שיש לנו פה במכשיר. כמובן
אנחנו יודעים שהמכשיר יושק בשלושת החברות, חברות מאוד התלהבו מהמכשיר הזה. אין לנו כרגע מושג לגבי התמחור העתידי שלו, אנחנו יודעים שמדובר במכשיר יקר, אנחנו יודעים שהמכשיר הזה יהיה יותר יקר מכל מכשיר אחר שנמכר היום. אנחנו רק יכולים לקוות בשם כולם שהמכשיר לא יקבל מחיר אסטרונומי מדי, שיאפשר להמוני ישראלים לרכוש אותו בדיוק כמו שהוא נחטף בימים אלה בעולם כולו. אז זהו הסמסונג גלקסי S2, אולי הסמארטפון הטוב ביותר בעולם כיום.